לכולם, ואני רוצה שעכשיו תקבלו מתכון לפסטה מושלמת. לוקחים פסטה, מעבירים אותה לצלוחית. אם יש לכם צלוחית של פסטה אדומה שאתם לא רוצים, אתם לא רוצים אותה. מעבירים חזה עוף. קודם כל אתם לוקחים קטשופ, מהמקרר. קטשופ. וחכו. אמרתי חכו, יאללה. שזה שרבה אני אעשה עד שאני אצליח ואחזור אליכם. עשיתי ועכשיו אני שמה קטשופ. שמתי קטשופ, שמים חזה עוף. אבל לפני ששמים חזה עוף, מערבבים את הפסטה. מערבבים עד כמה שיכולים, שמים חזה עוף. חזה עוף ושווארמה. מכניסים למיקרו, שמים על את זה, בערך ככה. סוגרים, 30 שניות. מתחילים. מתנבים. עקבו לחלק 2.